הדבר הראשון שהממשלה החדשה תצטרך לטפל בו לכשתקום? ביוקר המחיה. אביב, הסבב האחרון בעזה, אתה חושב שהיה צריך להגיע להכרעה או שהסבב הבא זה עניין של זמן? הסבב הבא זה עניין של זמן, אבל זה צריך להגיע להכרעה ולהסתיים ככה, כי להכניס לשם חיילים זה יהיה בלגן. להרוג שם עוד חיילים, שיהרגו שם עוד חיילים זה יהיה סתם בלגן למדינה. עדיף שיהיה יישאר ככה, איך שזה. מה אתה חושב צריך יותר להתגמש כדי לפתור את הפלונטר הפוליטי? נתניהו, גנץ, לפיד? שתיהם צריכים להתגמש, כל הכנסת צריכה להתגמש בשביל הפלונטר הפוליטי הזה. אם נלך לבחירות נוספות, אתה תצביע אותו דבר או שתשקול בכלל לא להצביע? אני לא הצבעתי גם, אני לא מצביע בדרך כלל, אז גם פעם אני לא אצביע, אני מאמין. אביב, בעקבות ההחלטה של ארצות הברית כי ההתנחלויות לא מפרות את החוק הבינלאומי, אתה חושב שצריך להאיץ את הבנייה ביהודה ושומרון? כן, כן. שיבינו שגם המקום שלנו, גם שלנו וגם שלהם, אבל זה, צריכים להאיץ את הבנייה, כן. לדעתך הדבר הראשון שהממשלה החדשה תצטרך לטפל בו? לטפל בפרקליטות. אתה חושב שבסבב האחרון בעזה היינו צריכים להגיע להכרעה או שסבב הבא זה עניין של זמן? זה עניין של זמן ואין הכרעה שם. מי אתה חושב צריך יותר להתגמש בשביל לפתור את הפלונטר הפוליטי? מי צריך להתגמש? כן, גנץ, נתניהו, ליברמן. ליברמן? כן. במידה ונלך לבחירות נוספות, כמו שזה נראה, כיצד תצביע או שתשקול בכלל לא להצביע? אני מצביע ויצביע ליבי, ביע עם כתב אישום, בלי כתב אישום, עם הכל. דוד, מה לדעתך הדבר הראשון שהממשלה החדשה תצטרך לטפל בו? וואלה, יש הרבה על מה לעבוד, למרות שהממשלה האחרונה עשתה הרבה טוב. רואים באמת שיפור, אני רואה אנשים שמחים. ברוך השם, ניטרו לאינטיפאדות, זה דבר ראשון מעל הכל שיחסית טופל. חושב שתמיד יותר בנייה, פחות פקקים, יש פקקים מטורפים, אבל זה משהו ש... לא קשור כל כך לממשלה, זה פשוט 9 מיליון בני אדם ואנשים באים נוערים לפה. אתה יודע, היה פה כמעט 5 מיליון איש שהגיעו לארץ בשנה האחרונה. תיירות. אז כמובן שמטבע הדברים פקקים, אז להפיל את זה לממשלה זה לא כזה פייר, אבל נקווה שזה יהיה דגש. בריאות, אני יודע, בתי חולים חייבים לטפל בזה משהו רציני. יוקר המחיה, חייבים לטפל, דירות להוריד, שכירות, אני יודע, שנה האחרונה עלה ברמות מטורפות, זה חייבים לטפל, זה דבר ראשון. דירות, יוקר המחיה, זה ודאי. מי אתה חושב צריך יותר להתגמש בשביל לפתור את הפלונטר הפוליטי? כמובן שהגנץ חייב לרדת מהעץ הגבוה שהוא טיפס אליו. אם הוא היה מקשיב אליי ולהרבה אנשים, הוא היה מתגמש, נכנס שנתיים ראש ממשלה, אני עכשיו מאמר, הוא לעולם לא יהיה ראש ממשלה. הוא עשה את טעות חייו, זה דעתי. הוא קפץ יותר מדי מעל הפופיק, מה שנקרא. הסבב האחרון בעזה היה צריך להכריע את הסבב, או שהסבב הבא מעבר לפינה? חייבים להכריע בעזה. למרות שיש דברים שלא רואים באמת, מן הסתם יש הרבה משטאפים ישראלים בתוך עזה, לכן גם יש פחד מהממשלה להיכנס. רואים את זה הרי. איך ידעו באמת איפה הוא ישן הכל? רואים שיש משטאפים באמת שעוזרים לנו, אז זה נשמע טוב להיכנס ולסיים איתם, אבל רואים שגם ליברמן לא הצליח, וכל הקשקשנים לא בדיוק, יש דברים שאנחנו לא רואים האזרחים. אם נלך לבחירות נוספות, כיצד תצביע או שתשקול בכלל לא להצביע? תראה, אני תמיד בעיקרון בעד נתניהו, אני מצביע אבל מה שהרבנים אומרים, אבל אם זה היה תלוי בי נטו, רק ליכוד והפעם יותר מתמיד נתניהו. כי אני באמת רואה את הרדיפה, הרי זה ברור שכל חוקר שנפגש עם נתניהו מרגיש $1,000,000 מצליח להפיל אותו, זה יעשה הכל, וזה משהו באמת שכל עיוור צריך לראות את זה.
בעקבות ההחלטה... מחפשים את הראש של נתניהו ממש, זה לא יאומן מה שעושים לו יום ולילה, לא למשפחה שלו. יותר מתמיד הייתי מצביע לו. בעקבות ההחלטה של ארצות הברית כי ההתנחלויות לא מפרות את החוק הבינלאומי, אתה חושב שצריך להאיץ את הבנייה ביהודה ושומרון? כן, כן, בוודאי. צריך, אבל גם לא יותר מדי להתלהב, צריך גם לתת לצד השני קצת כבוד. אבל כמובן חייבים, חייבים. זה חלק מעם ישראל, ממדינת ישראל, מארץ ישראל. חייבים לבנות בכל מקום שרק אפשר. תודה רבה. אף אחד לא אומר שהערבים חזירים או משהו, אבל צריך לזכור שזה שייך לנו. ככה הקדוש ברוך הוא החליט. מה לדעתך הדבר הראשון שהממשלה החדשה תצטרך לטפל בו? בעוני ועם הנכים, עם הבריאות, שזה דבר חשוב, הכל צפוף בבתי החולים. אלה ובביטחון כמובן, באזור הדרום, באזור הצפון ובכל האזורים למעשה. הביטחון, שיהיה ביטחון מושלם. אם דיברנו על ביטחון, אז הסבב האחרון בעזה, את חושבת שהיינו צריכים להגיע להכרעה, או שהסבב הבא מעבר לפינה? אני חושבת, אני לא יודעת, אין לי מושג, אדוני. אם נלך לבחירות נוספות, כיצד תצביעי, או שתחליטי בכלל לא להצביע? או שזה, או שזה, אני עוד לא החלטתי. בעקבות ההחלטה בואי. של ארצות הברית, כי ההתנחלויות לא מפרות החוק הבינלאומי, את חושבת שצריך להאיץ את הבנייה ביהודה ושומרון? אין לו יד, זה שייך יותר לפוליטיקאים, לארצות הברית, קוראים לו טראמפ, טראמפ. שי, מה לדעתך הדבר הראשון שהממשלה החדשה תצטרך לטפל בו? חושב שאחד הדברים שכרגע צריך לטפל בהם זה כל העניין הזה של אכיפה בחוק, אכיפה שלטונית, כי זה לא, לדעתי בתור אזרח שגם עוד לא מאוד מבין בדברים האלה הרבה יותר, אני חושב שכמעט שכל ראש ממשלה כמעט שני היה מעורב איכשהו נחקר בגלל משהו, זה משהו שלא לא הגיוני. צריך מלכתחילה לפי דעתי לשים איזה שהם מגבלות על החוק של מי יכול או לא יכול להיכנס לכנסת, אם יש לו איזה שהם עברים כאלה או אחרים, אם יש להם איזה שהם אינטרסים כאלה ואחרים, גם צריך להרחיק אנשים, כי זה יוצר הרבה בלגן במדינה. אנשים חושבים שהם יכולים לשחק בנו כמו צעצוע שלהם, וזה לא מתאים. אני חושב שמשהו צריך לעשות בזה, וצריך לאכוף קצת יותר גם את החוק נגד אנשי השלטון והחוק עצמו גם. מה אתה חושב צריך להתגמש יותר בשביל לפתור את הפלונטר הפוליטי? אני חושב שאין צד שצריך להתגמש יותר, שני הצדדים צריכים להתגמש באותה מידה כדי להגיע להסכמות כאלה ואחרות, כמו בכל דבר אחר. כמו בכל פן אחר בחיים שלנו בסופו של דבר. הסבב האחרון בעזה, אתה חושב שהיה צריך להגיע להכרעה או שהסבב הבא מעבר לפינה? אני חושב שבסופו של דבר, גם עם הכרעה וגם אם לא, תמיד, כל רגע ורגע הם תמיד מחפשים אותנו על הדברים הכי קטנים בשביל לפתוח בעוד פעם משהו חדש. אז גם אם נכריע אותם וגם אם לא, זה אף פעם לא תהיה הכרעה סופית בסופו של דבר. עד שלא יעשה משהו שבאמת יפסיק את הכל. אם נלך לבחירות נוספות, כמו שזה נראה, אז אתה תשקול אולי לא להצביע? בבחירות האחרונות לא הצבעתי בגלל שעבדה לי התעודת זהות יום לפני, אבל גם בבחירות האלה אני כבר לא בטוח שעדיין יש איזה מועמד ששווה לי להשקיע את הקול שלי אפילו בשבילו. בעקבות ההחלטה של ארצות הברית, כי ההתנחלויות לא מפרות החוק הבינלאומי, אתה חושב שצריך להאיץ את הבנייה ביהודה ושומרון?
אני לא חושב שצריך להאיץ את הבנייה. יכול להיות שכן אפשר להתיר כמה מקומות לבנייה, אבל לא, לא כל דבר שיכול לגרום לפיצוצים כאלה ואחרים, לכל מיני מלחמות מכל מיני צדדים. שמעון, מי לדעתך צריך להתגמש בשביל לפתור את הפלונטר הפוליטי? אני חושב, לפי דעתי, שני הצדדים צריכים להתגמש, וככה יגיעו לממשלת אחדות, כמו שהיה בתקופה של שמיר, שהיה חצי פה, חצי פה, ואז להתגמש בצורה כזאת. טוב, זה הכל. איך תסתיים ההכרעה בתיקי נתניהו לדעתך? אני חושב שאין כל הסיפור הזה, רק בית משפט יחליט אם הוא אשם או לא אשם. תגיד, בעקבות ההחלטה של ארצות הברית כי ההתנחלויות לא מפרות החוק הבינלאומי, כן. אתה חושב שצריך להאיץ את הבנייה ביהודה ושומרון? בוודאי, בוודאי. אין צלצל ספק שצריך להאיץ ולהוכיח לכל העם, לכל העולם, שהמדיניות לבנות בשטחים זה לגיטימי. אין שום מקום בעולם שמכתיבים למדינה אחרת איך לבנות ואיך לקדם את הבנייה בשטח שלה. הסבב האחרון בעזה, אתה חושב שהיה צריך להכריע את הסבב או שהסבב... היה צריך להכריע, לתת להם עוד יותר מכות כדי שיתיישרו. אין מה לעשות, זה הדרך, אין דרך אחרת. הממשלה הבאה לכשתקום, מה הדבר הראשון שהיא צריכה לטפל בו? יש הרבה בעיות שצריכים לטפל בה. קודם כל שיהיה אחדות. ברגע שתהיה אחדות, הכל יסתדר והכל... יש לך בריאות, יש לך ביטחון, ועוד ועוד כמה נושאים שצריכים לטפל בהם כמה שיותר מהר, בצורה יסודית. לדעתך, הדבר הראשון שהממשלה החדשה תצטרך לטפל בו? הדבר הראשון שצריך לטפל בו, קודם כל ייחוד העם. זה היה חשוב. אחרי שיאחדו את העם, נמשיך עליו בפרטים הבאים. מי צריך להתגמש יותר בשביל לפתור את הפלונטר הפוליטי? הפלונטר הפוליטי היה באמת צריך שכל אחד טיפה מהאגו יוריד, וניתן היה בהחלט להקים ממשלת אחדות אבל רחבה. מתוך בסיס אחד ברור, אין להחרים אף אחד, אף מפלגה. כל מפלגה נבחרה על ידי בוחריה באופן דמוקרטי ביותר, אז צריך לכבד אותה. דעות שונות זה נכון, אני לא אלך עם אחד, אבל לא אחרים. זה צריך להיות ברור לכולם. הסבב האחרון בעזה היה צריך להכריע אותו, שהסבב הבא מעבר לפינה? תראה, הסבב האחרון, אם היו באמת הולכים עוד קצת, זה ניתן היה לפתור. אבל מאחר וכנראה אנחנו הולכים לקראת בחירות נוספות, לדעתי צריך להחליט החלטה שאם הולכים לבחירות, שלא יהיה בשום פנים באופן יום שבתון. אפשר להתחיל בשעה 2, לשחרר את התלמידים בשעה 1 כדי לאפשר לבתי הספר להתכונן לקראת הכנת הקלפיות, ועד 11 בלילה, ואני חושב נגיע לאותם אחוזים אם לא יותר, ונחסוך הרבה כסף למדינה בלית ברירה. דיברת על בחירות נוספות, אז במידה ובאמת יהיו בחירות נוספות, אז איך תצביע או שתשקול בכלל לא להצביע? לא, אני אשקול, לא אשקול. אני בא בדעה נחרצת, אני יכול להגיד בפירוש, אני בוחר רק ימין, ורק ימין בראשות בנימין נתניהו. זה הדבר היחידי שקיים אצלי, אין הרהורים, אין בלבולים. אני חושב, זה ראש ממשלה מזה עשרות שנים, שמוביל את המדינה בכל התחומים, בביטחון, בכלכלה, בכל. ואני חושב הוא בסדר גודל בינלאומי. אני תמיד טוען שעדיין עוד לא נולד המחליף של בנימין נתניהו. עוד לא נולד. עד שיוולד יהיה מישהו במקומו. בעקבות ההחלטה של ארצות הברית, כי ההתנחלויות לא מפרות החוק הבינלאומי, צריך להאיץ את הבנייה ביהודה ושומרון? היה צריך מזמן, משום שאני חושב ש...
כל חלקי הארץ, לא את הכל, מלמד מה שמוסכם לגבי כולם. אני חושב גם הימין, גם השמאל, מסכימים על הגושים. אז זה היה צריך כבר לקבל, להכניס אותם לתחום של מדינת ישראל. יקבלו את כל החוקים, כמו כל אחד. לא צריכים להיות זרים. אז אני חושב שזה צריך להתקבל בלי לחכות להחלטה של ארצות הברית. אבל אחר כבר יש את ההחלטה הזאת, אז בואו כולנו באמת נלך ביחד. אבל שוב, לא בכתבים, לא בהכרח, אלא באיזו הסכמה באמת, שזה מקובל על כל כמעט רוב המפלגות הציוניות בכנסת.